את בעלי הפנסיון שהחליטו לנקוט יוזמה בתחילת המלחמה והציעו למילואימניקים לארח על חשבונם את הכלבים שלהם לאורך כל תקופת הלחימה. הנה. מתן, מתרגש? מאוד, לא ראיתי את קימצ'י כבר חודש כמעט. ומה קרה? יצאת למילואים? יצאתי למילואים וראיתי את הפוסט של אור, ועם כל הבלגן של לארגן את כל שאר הדברים, אז זה הסתדר לנו בול. מיד הם אמרו כמובן שזה בחינם, והם נרתמים בחזית האזרחית. כלומר, הכלב שלך בעצם היה פה, אבל לא שילמת, ואתה לא משלם אגורה אחת. כן. את לא משנה עד לסיום התקופה שלך. כן. איך קוראים לכלב? קימצ'י. קימצ'י. זה לא איזה סוג של חמוצים יפנים? כן, יפה מאוד. אני גרתי 4 שנים ביפן. וואו. אני דווקא לא רוצה להתערב. אני הייתי קורא לו סושי. לא הייתי קורא, הייתי מעדיף עכשיו חמוץ יפני מאשר לראות כלב בשם, אבל זה לא הנושא שלנו. מספיק עם האוכל הזה, כל הזמן תחייה רק עם האוכל בראש שלך. בוא נלך לראות את קימצ'י. אהלן. אהלן. שלום. מה נשמע? בסדר גמור. מה קרה לך? אני שברתי את הברך. שעונת עבודה. איך, מה קרה? כלב חביב, כן. עם הרבה אנרגיות והרבה מוטיבציה. נכנס איתי למשחק מאוד מאוד אקטיבי, ושבר לי את הברך. כלב של איש מילואים שגויס ב7 באוקטובר ועד היום הוא פה. תראה מי מגיע. תראה מי מגיע. תראו איזה התרגשות. וואו, וואו. וואו. היא מתאימה להיות כלבת עוקץ. היא בהחלט יכולה להיות. לא, ככה במבט ראשוני, תחייה, אתה יודעת שאני... מאיפה המומחיות שלך בכלבי עוקץ? את רואה מיד לפי התנועות. אור הגיעה לנו במיוחד מהמילואים ביהודה ושומרון, והיא בעצם אשמה לכל הבלגן שהיא עשתה לך פה ביממה הראשונה של המלחמה. זה לא בגללה, זה בזכותה. בעצם כבר ב7 באוקטובר הייתה פה שיירה של מילואימניקים בדרכם לביצוע צו 8 והפקידו פה את הכלבים שלהם. אנשים פשוט באו עם המדים, עם הקיטבג, שמו אצלנו את הכלב ונסעו באותו רגע. הם לא ידעו שזה יהיה ללא עלות? לא שאלנו שאלות, פשוט אמרנו להם תהיו בראש שקט, הכלב בידיים טובות. כשאת מדברת על הפנסיון פה, הפנסיון זה כמו בית מלון לכלבים. מה זה כולל? כלומר, מה סדר היום? תראה, זה באמת עובד כמו בית מלון לכלבים. אנחנו מגיעים בבוקר, ניגשים לכלבים, רואים שבכולם בסדר, שכולם קמו בטוב, מוצאים אותם לטיולים, יש לנו פה חצרות רחבות ידיים שבהם הם יכולים לרוץ, להסתובב, בדרך כלל גם ביחד, זמן אוכל, זמן מנוחה, רוטינה שחוזרת על עצמה. אור פרסמה את הפוסט, עוד לא ידעת שגם את תגויסי. אני יצאתי מנקודת הנחה שאני לא מתגייסת, כי פשוט לא הייתי משויכת לשום גדוד, וזו הייתה הדרך שלי לתרום למלחמה. ואז הגיע הטלפון. בהתחלה אבא לקח על עצמו לגמרי את העסק, לא יכולתי באמת לתרום גם פה. כמובן שהעובדים שלנו נרתמו ישר גם למערכה, וטיפלו בכלבים, שאנשים שנלחמים כרגע למעננו. כלומר, בעצם עשרות כלבים, גם של סדירים, גם של מילואים, גם של אנשי העוטף. נכון. ומאוחר יותר גם מהצפון. גם מהצפון הגיעו לפה, שמו את הכלב ונסעו. מעבר לכך שאין הכנסות, יש הוצאות, אוכל, שכר לעובדים, איך מתמודדים? אני חייב לציין שפניתי ליבואן, חברת אוסם, שמייצגת את חברת פורינה בארץ. תרמה לנו בתחילת המלחמה אוכל, שסייע לנו באמת בתחילת המלחמה. מאז עברו 5 חודשים, האוכל הספיק לבערך כמו חודש. ומעבר לחודש, אנחנו מממנים את השירות שלהם, על כל מה שמשתמע מזה. אתה מקבל את הצו 8, לוחם במגלן, כמה באמת זה מטריד בימים הראשונים? תראה, זה מטורף, הייתי צריך לארוז הכל, לארוז את התיק ולתכנן את העסק וזה שהם לקחו את קימצ'י וקיבלו אותה כמו בת בית פה, זה נתינה מדהימה. הרוח הגבית שקיבלנו מדרור, זה אי אפשר לתאר במילים. אור, דרור, מה אתם מבקשים שאנחנו נאחל לכם? שנחזור לשגרה, שאור תשתחרר, ואנשים יחזרו מהמלחמה, ושאנחנו נפגוש את הכלבים בנסיבות נורמליות, שגרתיות.
של אנשים שיוצאים לחופשה, לנפוש, ושהכלבים שלהם פה בינתיים בהשגחה.